что они хотят? Это ужас. Мне похуй уже, надоело. Что? Все нормально. А коль бы седер, шум давар ле карали. Иткашарты, кен. Изра? Ле мимха. А там и винедзе, ле мимха. Они иткашарты ле... Ле маком ахер, окей? Она иткашарты ле миштара? אני התקשרתי ואני לא רוצה לדבר איתכם בגלל שזו הייתה בעיה מאוד רצינית ויצאתי מהבעיה הזאת. זהו. קרה לך משהו? לא קרה לי בגלל שאני מאוד חזקה. את צריכה עזרה? עזרה? כן. לא ממך. את רוצה עזרה ממישהו אחר? מהממשלת... כן, ממישהו אחר, כן. מי זה מישהו אחר? מה? מי? מה? אני אביא לך לפה אמבולנס? אני אביא לך לפה... אמבולנס בשביל... מה, אתה רואה משהו? אני לא רואה כלום, הכל בסדר, אני רואה. את פה גרה לבד? אם אני יצאתי מהבעיה... יצאת מהבעיה? זה היה האופנוע על ידי פשוט, ואני יודעת מי זה. מי היה המנהל של האירוע הזאת? תקפו אותך? אני הלכתי... כן, רצו, כן, רצו. את רוצה להתלונן? למי אם אני לא עשיתי צילום? נגד מי? את יכולה להתלונן, תמיד את יכולה להתלונן. מה זה נגד מי? אם את מכירה את הבן אדם, איך הוא נראה, איפה זה היה, מה הוא עשה לך? כן, יש בן אדם שאני מכירה אותו, שהוא היה באירוע. יש לך השם שלו? השם שלו אין לי. ממש, אני עד עכשיו לא מבינה מה השם שלו. מה הוא עשה? הוא גר עם הבית, בבית הזה, עם כל מיני... איך אומרים את זה? השם שלו אני עדיין לא יודעת. הוא גר במקום כזה בין... אני פשוט לא זוכרת את השמות. הכל בסדר, הכל בסדר. הוא תקף אותך? הוא היה בתוך האירוע. הוא היה בתוך האירוע. מה הוא עשה לך? הוא היה מנהל של האירוע. הוא היה מנהל של האירוע, אני ראיתי, הוא היה... מתקשר, מתקשר. אוקיי. עושה קישור. זה הבן אדם, דרך אגב, זה הבן אדם שגר, אני לא יודעת איך להסביר לך. הכל בסדר. אז תקשיבי, אלינה, אנחנו נמצא בתחנת נשק, בסדר? פה. אם את רוצה להגיש תלונה על משהו, להיזכר ביותר פרטים, מי זה הבן אדם, איפה זה היה? אני יודעת בדיוק מי זה, בן אדם שהיה מנהל את האירוע הזאת. מה זה מנהל האירוע? מה הוא עשה לך? אני פשוט רואה מה אני רואה. אני רואה בן אדם. אוקיי. והוא מתקשר למישהו. אוקיי. ויש את האופנוע על ידי. אוקיי. שעושה סיבובים. סיבובים. אני הלכתי למקום בטוח כדי לצלם. אוקיי.
אוקיי. ומאז הוא ברח. אוקיי. איפה זה היה? זה היה רחוב... just a moment. זה אוקיי, היה... אני לא רוצה להרחץ אותך. לא, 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 זה היה רחוב... תקשיבי, בסדר? היא תזכני, בסדר? בדברים נוספים, בסדר? לא, לא, אני יודעת בדיוק איפה זה היה. אני פשוט ויזואל יודעת איך... לא, הכל בסדר. אם את אומרת שהוא לא עשה לך כלום, הוא רק הסתובב באופנוע. מה זאת? הוא... הסתובב באופנוע. הוא התקרב אליי, הוא תקף אותך? כן, בטח. ניסה. אם אני יכולה... לוק, אם אני יכולה לעשות ככה וככה וככה, זה לא אומר שכל הזמן אני יכולה לעשות את זה. אם אני חזקה, לא כל הזמן אני חזקה, אוקיי? אתה מבין את זה או לא? כן. לא כל הזמן בן אדם יכול להיות חזק. זה היה כמה פעמים היום שהיה בעיה, זה היה על יד הבית. ואני לא בטוחה שהיו שם מצלמות. בסדר, אז אם תזכי בדברים, אנחנו יושבים... אני יודעת בדיוק מי זה היה. אז זה בן אדם הזה שעושה כל מיני... כל הזמן... גברת, גברת, אלינה, בסדר? אנחנו יודעת איפה אנחנו נמצאים, תחנת נשר? תראית איפה זה? כן, אני פוחדת להיכנס לשם. לתחנה? כן. למה את פוחדת? בגלל שהיה שם אשר מלכה. אשר מלכה לא, אין שם אשר מלכה. אני לא מאמינה. לא מאמינה שהוא לא קיים לא, שם. לא, הוא בפנסיה. אז הוא קשור, זה לא משנה, הוא קשור. בגלל לא, אני מאוד פוחדת להיכנס למשת... אתה צריך לפחד, בסדר? אם תרצה להיכנס, בסדר, אתה יכולה, את מוזמנת, בסדר? בסדר? אוקיי. אז שיהיה לך כל טוב, לילה טוב, תסגרי את הדלת, בסדר? ותרגישי טוב. אוקיי, תודה. להתראות. ביי.